עורכת דין במקצועך. נכון. שנים שימשת כדירקטורית בבתי השקעות, מלווה עסקית הרבה מאוד שנים, אבל מתישהו לפני 25 שנה קורה משהו. כן, קורה משהו שמשנה לי את כל החיים. אני מגלה שיש לי יכולות תקשור. מה זה אומר? זה אומר שאני מתחילה לקבל מסרים בכתב, מסרים בשפה קצת תנכית, ארכאית, לא השפה שלי בשום צורה שהיא. מה, פתאום שומעת את זה בראש ומתחילה לכתוב? זה שמיעה תחושתית. זה התחיל בכלל בזה שיום אחד ישבתי וקראתי ספר בערב, במקום לצאת ולבלות כמו שהייתי רגילה באותו זמן. הייתי תל אביבית בליינית מאוד, לכן לעצור רגע בבית באמצע השבוע זה היה מאוד נדיר. קראתי ספר ואיזו מילה הייתי שווה לי בראש ולא עזבה. ואז אמרתי, טוב, מה עושים? אז אמרתי, טוב, אולי אני אכתוב אותה. עכשיו, לא כתבתי בדרך כלל, אז כאילו, מה... לא יודעת מאיפה בא הרעיון אפילו לכתוב אותה. ואז כתבתי, ופתאום מצאתי את עצמי כותבת עמוד שלם, באיזו שפה מוזרה כזאת. מסר שהיה מסר אליי, משהו כזה, משהו מוזר. התקשרתי לחברה שלי, הקראתי לה, היא אומרת לי, מי כתב את זה? אמרתי לה, לא יודעת, אני? אני לא יודעת. עכשיו, אני, כל הרקע שלי בעולם הרוחני, הוא מזה שבגיל 19, אמא שלי לקחה אותי לימימה. וימימה הייתה בעצם המפגש הראשון שלי עם עולם הרוח, והיא גם זאת שבעצם... היה לה קשר מאוד מאוד מיוחד בכלל עם המשפחה שלי, וההורים שלי עזבו את הארץ קצת אחרי, אז היא אמרה, אני שומרת עלייך, אני אמא הרוחנית שלך, אתה מתקשרת אליי לצבא, דרך המזכירה שלך, דרך זה, כאילו, אבל לא יכולתי להכיל בכלל ולהבין בכלל מה זה ההזיה הזאת. זה בערך היה כל מה שהכרתי, ולכן כשגיליתי את התקשור, אז היה לי בראש אחת כמו ימימה, או איזה משהו מוזר כזה. אז כשגיליתי את זה, זה היה טראומטי. אני לא פחדתי מזה, במובן שאנשים אומרים, וואו, עכשיו יש לך נגישות לידע. פחדתי מזה כי פחדתי שיחשבו שאני לא כמו כולם. ויחשבו שאני מוזרה. ואחת הבעיות הכי גדולות שלי זה הצורך בשייכות. של כולנו באיזשהו מקום, לא? כן, כל אחד ואת יודע, והשיעורים שלו והסיפורים שלו. אצלי זה היה מאוד חזק, ולהיות עורכת דין זה היה סוג של... יש לזה משהו אירוני. זה מאוד אירוני, מאוד אירוני, ומאוד. אבל להיות עורכת דין זה היה סוג של... לא כל כך רציתי להיות עורכת דין, כמו שרציתי פשוט להיות בפוזה. וזה בא וקלקל את הפוזה. אז עסקתי בלהסתיר את זה. כמה זמן? שנים, שנים. אבל אתה יודע, זה כמו, זה כמו צל, זה הולך אחריך לכל מקום. והתדר של זה היה מהמם, רק שאני פשוט לא יכולתי להכיל את זה. אז התגוששתי עם זה, נאבקתי בכל דרך אפשרית, הסתרתי, נלחמתי, אבל החיים יותר חזקים מאיתנו. אז כל פעם שמצאתי את עצמי באיזה צומת כזאת, נאלצתי, בתנאים מאוד סטריקט שלי, להסכים לתקשר לאנשים. ולמרות שהיו לי הצלחות מטורפות, זה בכלל לא... למה זה הצלחות? הצלחות זה... צריך להבין שהתקשור שלי הוא תקשור תהליכי, הוא תקשור, אני לא מגיעת עתידות או משהו כזה, התקשור הוא תקשור שמדבר רבדים הכי עמוקים של הנשמה. עכשיו... צריך להבין מאיפה התחלתי. התחלתי כתל אביבית רדודה. אני אומרת את זה כי הפער בין התקשור לבין מי שהייתי, הוא היה בלתי אפשרי. כאילו, זה היה כמו שמיים וארץ. אז היה לי מאוד מאוד קשה להכיל את זה. מאוד קשה היה לי גם להכיל את התגובות של אנשים. וכל זמן הייתי בטוחה שאני ממציאה, אבל כאילו... היכולת המצאה שלי הייתה מאוד מוגבלת, במיוחד שעשיתי את זה מרחוק. עשיתי את זה, היו שולחים לי שם ושאלה, או שאלות, והייתי כותבת תשובות בשפה המוזרה הזאת,
כשאני לא יודעת שום דבר על הבן אדם, כלום. כן. אפילו לא יודעת בני כמה הם, מה הם עושים, שום דבר. לא רואה אותם אפילו. לא רואה אותם. אפילו היו כאלה שבכלל לא דיבר, אני לא מדברת איתם, זה דרך המייל. כן. זהו, זה, את הפער הזה הייתי צריכה לסגור ב-25 שנה האלה. אז תכף ניכנס להבין כן. איך, מה קרה מאז. כן. אז נמשיך מיד אחרי הפתיח. הדבר היחידי הקבוע הוא שינוי. ובכל זאת, אנשים רבים חוששים ונמנעים מלעשות שינויים בחייהם. השינוי מוציא אותנו מחוץ לאזורי הנוחות ואל עבר חוסר הוודאות שלרוב מפחיד אותנו מאוד. ובכל זאת, ישנם אנשים שמוכנים להתמסר לתהליכי השינוי, ולא רק לשנות, אלא בעיקר להשתנות, ולהמציא את עצמם שוב ושוב מחדש. בפודקאסט עושים שינוי, תוכלו לשמוע את האנשים שמשחקים all in ועושים את מה שצריך, במקום את מה שנוח, כדי לחיות חיים מלאים ובעלי משמעות. בכל שיחה אנו צוללים לעומק התהליכים הפנימיים שהם עוברים, הטריגרים שמפעילים אותם, הפחדים והחששות, ההצלחות, הכישלונות, הפעולות שהם עושים וההתפתחות שהם עוברים. בכל שבוע תוכלו לשמוע את ערן שטרן ברעיונות מרתקים ומעוררי השראה עם אנשים שהפכו את השינוי לדרך חיים. לפרקים נוספים בפודקאסט תיכנסו לאתר doingchange.co.il או חפשו עושים שינוי באפליקציות הפודקאסט המובילות, iTunes, Spotify, Google Podcast ואחרות. ברוכה הבאה, מיקי אלון. תודה, איזה כיף להיות פה. אז אלן, ושמח שאת כאן, וככה נתת איזשהו טיזר מעניין ככה להמשך. אבל לפני שנתחיל, שאלה שאני נוהג לפתוח איתה זה, מי זו מיקי? שזאת בעצם שאלת השאלות שגם אני שואלת את עצמי כל השנים. כולנו, לא? כן, זה ממש, אני חושבת שהיום הגעתי לאיזושהי תובנה, שמיקי זה פשוט סוג של תלמידה נצחית של היקום. יש פה מורה אחד, קוראים לו יקום, וכל השאר מתגמד ליד זה. אני פשוט מתמסרת אליו, אני מתמסרת לדרך, מתמסרת אליו, הוא כל הזמן מלמד ונותן פה הנחיות והכוונות, רק פשוט צריך להיות קשוב. אז מיד ככה נצלול ונבין מי זה היקום הזה שצריך להתמסר לו וכל מיני דברים שאלה. אני אומרת שאני ציפיתי לשיחה שלנו. אני ככה קצת רגע איזה אנקדוטה. אתה יודע, את המילה תקשור להרבה אנשים ישר מכניסה אותם לוויברציות ואני לא צריך לספר לך. לא, ממש לא. אני זוכרת המפגש הראשון שלי עם זה, בעצם שתי תחנות אולי של מפגש אחת, זה שהם... אשתי דאז, גרושתי היום, הלכה לאיזושהי מתקשרת וחזרה עם דפים של כל מיני, תדעת מילים כמו מועצת העלה עליונה וכל מיני דברים כאלה וזה, ואני אמרתי, וואלה, עושים עלייך מה זה סיבוב, כי נבדתי אז באינטל, מהנדס וזה, תדעת, מאוד פרגמטי, מאוד סחלטני וזה, וכאילו, וממש זלזלתי בזה. אחרי כמה שנים, כבר הייתי בעולם ההתפתחות וזה, ואז יצא הסרט הסוד. ואחת הדמויות שם שמאוד, לא יודע להגיד למה, מאוד הרשימו אותי, הייתה אסתר היקס. וככה נורא התחברתי לדמות, והכנסתי לגוגל לחפש אותה. והגעתי לאתר שלה שנקרא אברהם היקס. והיה אפשר לראות שם כל מיני קבצי אודיו, כל מיני MP3 כאלה להקשיב להם. והורדתי שם איזה הרימה של כאלה קבצים, ושמתי, עוד היה דיסקים באוטו, שרפתי על דיסק ושמתי באוטו ואני נוסע. ובאמת הקובץ הראשון זה מין אינטרודקשן כזה, ובכלל בעלה ג'רי מדבר שם ומספר על המסע שלהם וזה, הוא מספר שהתנסו בכל מיני דברים וסיאנס וזה, בסדר, אני עוד כאילו איכשהו מכיל את האירוע, ואז הוא אומר את המשפט, and now Esther will take a moment and will bring Abraham to us. עכשיו עד אותו רגע המוח שלי כאילו כשהוא אמר אברהם אז אמרתי אוקיי אז יש את אסתר וג'רי שהם זוג נשוי, אברהם זה בטח האבא שלה שהיא למדת את תורתו, את יודעת מין משהו כזה, זה ככה המוח שלי סידר לי את זה רציונלית. ואז היא כאילו שומעים אותה כזה נושמת כזה עמוק, ואז היא מתחילה לדבר. עכשיו אתה שומע שזאת היא, שזה אותו בן אדם מדבר, אבל הכל, האינטונציה, המבטא, הכל אחר לגמרי, אחר לחלוטין. ואני אומר לעצמי, what the fuck? וכאילו, ומחבט הרדיו. לא מסוגל לשמוע את זה. ומתחיל לי איזשהו קרב איתנים כזה בתוך הראש, מצד אחד של מת לשמוע את הדברים, כי מבין שיש שם משהו בשבילי, ומצד שני, כאילו, לא מוכן לקבל את השטויות האלה של תקשור, מה זאת אומרת את הדבר הזה? כאילו, מסכימה אני... איתך. ממש.
וככה אני חושב שאני עושה את זה 20 דקות שהקרב הזה במוח, ואז הם מגיעים לפשרה, שהפשרה אומרת, תנתק רגע את איך שהם טוענים שהמידע הגיע, ותקשיב רק למידע. רק למידע. בדיוק. ורק כשהייתי מוכן רגע עם עצמי לעשות את ההסכמה הזאת, הייתי מסוגל להמשיך להקשיב לזה, ומה שנקרא, נגעתי ונחוויתי, כאילו ממש מאוד התחברתי, רגיש לי ידע מאוד מזוקק, ברמה של איזושהי אמת שאתה יודע, בלי שאתה צריך רגע איזושהי מוכחות או משהו כזה, ממש מאוד מזוקק, ומאז באמת המון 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 תכנים שלה וספרים, אפילו זכיתי להיות איזו סדנה שלה לפני כמה שנים בארצות הברית, היה מרתק. אז תחשוב שמה שאתה עברת, אני עברתי כמישהי, שזה עובר דרכי, אני במלחמה נוראית עם הדבר הזה, אני לא מסוגלת להכיל את זה, לקבל את זה בשום צורה שהיא, אפילו ברמה של זלזול מאוד מאוד גדול. אז בשבילי זה היה בעצם כאילו כל המאבק בכלל לקבל את זה. אתה, אתה יודע, זה חיצוני לך. אז יכולת... לא יכול לדמיין בכלל בתשובה. בדיוק, ואני... ועוד ממקום כל כך כאילו ריאלי ו... כן, כאילו, למה? למה נפל עליי העונש הזה? כאילו ממש הרגשתי שהענישו אותי. אני לא יכולתי להכיל בכלל את הדבר הזה, זה היה גדול עליי. אז כן, היום אני יכולה להגיד אחרי 25 שנה, שזאת אחת המתנות הכי מדהימות בחיים שלי. מתי הסכמת להתמסר לזה? אני לא יודעת אפילו אם יש איזושהי נקודה בזמן, אבל יש נקודה בזמן שבערך, אני חושבת שלפני 16-17 שנה הייתי בסוג של טיול שורשים בפירו ואקוודור, כי גדלתי שם, והגעתי למצ'ו פיצ'ו, וזו הייתה תקופה שלא תקשרתי לאנשים. עשיתי הפסקה כי הרגשתי שאני לא כל כך מצליחה להבין איפה האנרגיות שלהם ואיפה האנרגיות שלי מתחילות ונגמרות. וישבתי לי במצ'ו פיצ'ו, התחיל לרדת גשם, ו... כזה, מצאתי לעצמי איזה כוך כזה, ואמרתי, טוב, אני אוציא דפים, ואולי המקום המדהים הזה, שהוא כולו מיסטי בעיניי, יצליח לתת לי איזשהו תקשור שייתן לי איזושהי הוכחה לזה שזה אמיתי ונכון. כאילו, כמה היה לי קשה להכיל את זה. וזה כבר שאני שנים מתקשרת, ושנים מקבלת. ובתקשור הזה יצא מסר ש... שוב, הוא ארוך, אבל השורה התחתונה הייתה, הצריכה להיכנע. עכשיו, המילה כניעה... מילה קשה. היא מילה קשה בטירוף. עכשיו, אנחנו מדברים על בחורה מאוד לא מפותחת, שמקבלת את המילה כניעה, כשאני באיזושהי סיטואציה בטיול הזה, עם עוד שני גברים שוביניסטים, וגונבים לי את כל הכסף, ואני נשארת... נתונה למרותם, ואני מקבלת עוד פעם מסר כזה, את צריכה להיכנע. והמלחמה הפנימית שלי עם הדבר הזה הייתה נוראית, כי זה כאילו לבטל אותי, זה היה הקונוטציה שלי. ומה שקרה זה שרק איזה 4 חודשים אחרי שחזרתי מהטיול, הבנתי שזה בעצם השיעור הכי חשוב שלי, לא רק שלי, של כולנו, אבל עדיין לקח לי הרבה מאוד מאוד שנים להבין מה זה אומר כניעה. כי בוא נגיד כזה דבר, החלטתי שאני לא אקרא לזה כניעה, אני אקרא לזה surrender. כי המילה surrender היא יותר עגולה, היא יותר מכילה. אז איך את כאילו מבינה את המילה הזאת, את המשמעות שלה היום? קודם כל, כשקורה לך משהו, זה לקבל שהוא קרה. אני הייתי עסוקה כל הזמן בלהיאבק, וסבל זה לא רגש, סבל הוא כשאתה נאבק עם המציאות. לא מוכן לקבל אותה. אתה מוכן לקבל אותה. גם אם היא לא ממש מוצאת חן בעיניך, כי לרוב זה לא ממש מוצאת חן בעיניך, זה לקבל אותה, לתת לרגש לעבור, כי זה איזשהו תהליך, בלי הססמוגרף הזה של המחשבות, כי המחשבות הן בעצם ה... הן עושות הסבל. הן עושות הסבל, בדיוק. הן עושות הסבל, כי זה ההגדרות והמסקנות וכל הדברים האלה. ואיך הדברים צריכים להיות לפני הלאה. בדיוק. ואז... לתת לעצמך להיות ברגש, כי הרגש עושה בעצם את הפעולה האלכימית. הוא בעצם עושה את הטרנספורמציה. ולקבל את זה ולראות, אוקיי, מה זה בא לתת לי? כי כל דבר היום, היום, ביכולת שלי היום כבר להכיל את זה, הוא בא לתת לנו, הוא בא לפתח אותנו, הוא בא לעזור לנו. כי זה מכות בכנף. זה בעצם המכות בכנף.
אני היום משתדלת להיות בסרנדר, עד כמה שאני יכולה, כמובן שיש לי עוד הרבה דרך, אבל, אבל זה השיעור הכי חשוב שלנו. תגידי, למה יצא לך לחשוב, אני בטוח שכן, למה דווקא את? האמת שלא חשבתי על זה. לא חשבת? לא חשבתי על זה. כי הייתי כל כך עסוקה בלקלל את זה. גם היום לא יצא לך לחשוב על זה, למה דווקא את? אני חושבת שרק עכשיו אני מתחילה לחשוב על זה. זה קטע, כי זה נשמע קצת מפגר שאני לא חשבתי על זה, אבל הייתי כל כך עסוקה בלהתגונן כל השנים, שאפילו לא התפניתי לחשוב למה אני. אני חושבת שהיום בדיעבד, גם במרום גילי וגם אחרי כל ה-25 שנה האלה, יש שם משהו, אני לא יודעת להגיד אותו במילים אפילו. אני בסוג של התמסרות היום שאני, אני פשוט אומרת תודה, ממש תודה. אז אני לא ממש שואלת את השאלה הזאת בצורה הזאת. פשוט מקבלת את זה. אני פשוט מקבלת את זה. אני מקבלת את זה בהכנעה ובאהבה ובהודיה ענקית. יש משהו באמת במקום הזה של להיכנע לחיים, כאילו, אני חושב ששוב, בטח בעולם שאני בא ממנו, יודעת של התפתחות אישית ומנטורינג וייעוץ וכו' וכו', אז כאילו חלק גדול מהמקום זה כאילו, קח אחריות ותנווט את החיים שלך לאן שאתה רוצה. עכשיו, זה דיסוננס שגם חי בי, כאילו אחד, אני לגמרי מאמין שיש לנו איזשהו מקום שאני יכול להוביל ולכוון וכן הלאה, אבל בצד השני של זה, יש דברים שהם, יודעת, כאילו, באמת רגע צריך לקפל את המשותים פנימה לתוך הקנו ולתת לקנו, ממש. לזרם לקחת אותך בלי שאתה יודע, ככה זה היה עבורי נגיד במחלה עם הסרטן, כאילו, שבתחילה הייתה הרבה התנגדות, ואחר כך כאילו פשוט זה היה להכניס את המשותים פנימה ולתת לזרם לקחת ולתת אותי. ולתת לזה בדיוק, כן. כי זה הסיפור. אז איך יודעים מתי זה ומתי זה? אני חושבת שברגע שאתה נותן לרגש את המקום ואתה עובר דרכו, ואז בעצם אתה יכול, כי הרי ברגע שקורה לך משהו, אז הרגש ישר מציף אותך. נכון. ואז אם אתה נותן למחשבות, אז זה האמוציות, זה הווליום של הרגש. אבל ברגע שאתה כאילו בעצם נותן לעצמך לעבור דרך, אז אתה גם יכול רגע להרחיק את זה. כי אז גם הגלים יורדים קצת. ואז אתה יכול להרחיק את זה ממך ולראות יותר טוב. כי שום דבר לא קורה סתם. יש פה דיוק מטורף של היקום. אני כל פעם אני אומרת, וואו, זה אני נפעמת ממנו. ואז אתה יכול לדעת מה לעשות. אני הרבה פעמים שקורה לי משהו, אני אומרת לאנשים, אני מבולבלת. למה אני מבולבלת? כי עדיין יש פה איזשהו משהו רגשי. וואנס זה יורד, אני לא מקבלת החלטה. אני לא מקבלת עוד שום החלטה, כי החלטות שלי רק יבואו מתוך המקום הזה. אני נותנת לזה רגע לרדת, ואז זה מתרחק, ואז אתה יכול לראות את הקווים, כמו שאתה מסתכל עם היד דבוקה לך לפרצוף, אתה לא יכול לראות כלום. היד מתרחקת, אתה יכול, יש לי כמה קווים, כאילו. כן, שהרגש הוא לא, כי הרגש הוא זה שמתעתע, אבל הרגש הוא סופר חשוב. צריך לעבור דרכו. בדיוק, חייבים לעבור דרכו, כי הוא סופר הכרחי בשביל הטרנספורמציה הזאת. זה אחד הדברים, אני חושב, הכי הכי חשובים שלמדתי בשנים האחרונות על עצמי. כי עד אז הייתי אלוף בלהדחיק ולדחוק רגשות ולא לתת להם מקום, והייתי ממש קורא לעצמי רובוט משוכלל, רובוט מנטלי משוכלל. תראה, גם העולם המערבי מחנך אותנו שיש רגשות טובים ויש רגשות רעים. עכשיו, זה לא נכון, זה לא נכון. יש רגשות יותר כבדים, גבוהים ונמוכים, בדיוק, אבל הם סופר חשובים. אני כאילו עברתי באמת בשנים האחרונות דרך הרבה רגשות כבדים שלא יהיו לי קלים, אבל הטרנספורמציה שעברתי בזכותם היא מטורפת. לגמרי מתחבר. אפילו אצלי יכולתי לראות שככל שאני מאפשר לעצמי לרדת לנמוכים, אז אתה יכול לעלות לגבוהים. אז אני גם מגיע בגובה לגבוהים. זאת אומרת, כמו שמהנדס, אז הסינוס. כן. גם סינוס, כאילו, האמפליטודה היא לשני הכיוונים. נכון. וזה לגמרי, זה סופר משמעותי. כן, ואז אתה גם לא מפחד מהם. נכון. אתה לא מפחד מהם, כי אנחנו כל כך עסוקים בלפחד, אנחנו כל כך עסוקים בלדחות אותם, והרי הם נשארים לנו תקועים בגוף. וזה גם הרבה פעמים המחלות. נכון. זה לגמרי.
אז אני מאוד משתדלת לתת להם את המקום, ולהתבונן עליהם, אתה יודע, יש להם מסר. כן. יש להם הרבה פעמים מסר מאוד מאוד חשוב. כן. טוב, אז איך היכולות האלה משמשות אותך היום? מה את עושה איתם בעצם היום? וואו, היום, אוקיי. אז אם כרטיס הכניסה שלי היה תקשור, הוא הלך והתפתח לייעוץ אינטואיטיבי, ואז התחלתי להרגיש תחושות, כי משהו בי יותר התרכך, אז התחלתי להרגיש תחושות, ופתאום התחלתי להרגיש תחושות שקשורות בכלל ליקום, מה שמעולם לא... לא לאנשים ספציפיים דווקא. כן, לא לאנשים ספציפיים, שעד אז לא עניין אותי שום דבר שקשור ליקום. מדי פעם הייתי מסכימה לעשות איזה תקשור על איזה יקום או משהו כזה, אבל לא יותר מזה. ובערך ב-2010-11 התחלתי להרגיש תחושות על היקום. זה מה שאני זוכרת, יכול להיות זה היה גם קודם, אבל מאוד לא נתתי לזה מקום. ואז התחלתי להרגיש שמשהו הולך ומשתנה ביקום, ברמה של עידנים, ששוב, גם זה לא היה לי שום נקודת ייחוס, לא ידעתי מה זה אומר. וכנראה שהקורונה הייתה נקודת המפנה הראשונה שלי, כי אני חיכיתי לה, שנים חיכיתי לה, חיכיתי לה במובן שהרגשתי שמשהו, לפחות 3 שנים לפני זה התחלתי להרגיש את זה, שוב, ממה שאני זוכרת, כי זה לא היה, זה היה מאוד, זה הזדחל בתוכי. התחלתי להרגיש שמשהו ברמה כלל עולמית עומד לקרות, ולשנות כלכלה, חברה, פוליטיקה. חשבתי שאני ממציאה את זה, כי שוב, לא היה לי נקודות ייחוס. אבל אז כשהגיע, זה היה mind blowing, כאילו פתאום הכל הסתדר, פתאום כאילו נפתחה לי הראייה שלא לא ידעתי על קיומה, כל הפוקוס שלי עבר להיות על יקום, ועל מערכת היחסים שלו איתנו, וכאילו המשמעות שלי בחיים הפכה להיות משהו הרבה יותר גדול ממה שחשבתי קודם. אם קודם התעסקתי יותר בייעוץ, ואכלו לי, שתו לי, והכוונה ודברים כאלה, וקבלת החלטות. הייתי יועצת סתרים תקופה. הייתי, אני עד היום סוג של יועצת סתרים. הקורונה עשתה לי מהפך. קודם כל הסתדרה, כאילו, יש פאזל, יש סדר קוסמי, והכל מסתדר שמה. לי דווקא נראה שזה הדבר הכי לא מסודר, כל הכאוס הזה. לא, זהו. אז מה ש... הבנתי את זה גם קודם, אבל זה פשוט קיבל צורה הרבה יותר חזקה, זה שיש פה סדר קוסמי. יש פה סדר קוסמי. מה זה הסדר קוסמי? והסדר הקוסמי הזה עובד בטח עכשיו שאנחנו בשינוי עידן, אז הוא חייב לפרק אותנו מכל מה שמונע מאיתנו ללכת לעידן החדש. עכשיו, כשמשהו מנסה להתפרק, אז הכוחות של העידן הישן, מה הם עושים? הם מנסים לאחז, וכשהם מנסים לאחז, אז הם הופכים להיות אלימים יותר. יוצר חיכוך. בדיוק. עכשיו, לא רק חיכוך, החיכוך גם בא בגלל שאנחנו נמצאים בתקופה שהיקום דוחף אותנו להתרחבות. אם תסתכל מה קורה לנו במערכות היחסים האישיות שלנו, מה קורה לנו במערכות היחסים האישיות שלנו עם עצמנו ועם העולם, אנחנו מפסיקים להיות במקומות שאנחנו מסכים, שפעם הסכמנו להיות בהם. אנחנו, כל העולם הערכי שלנו מתחיל להיבחן ולמדד ולדחוק בנו. העבר שלנו חוזר בכל מיני דרכים, ובעיקר מה שקורה זה שהטראומות שלנו צצות ועולות. וכשהטראומות שלנו צצות ועולות, הן לא עולות בשביל להטביע אותנו, הן עולות בשביל שאנחנו נעשה תהליך ריפוי. והתהליך ריפוי הזה הוא סופר חשוב. לכן כל מה שקורה היום במדינה הוא סופר דופר מדויק. אז כאילו, אני איכשהו מוצא... את נשמעת לי אופטימית. אני מאוד אופטימית. אני, קודם כל המשפט שלי, המשפט שלי, ששכחתי להביא לך מדבקה שלו, זה שהכל בסדר, כי הכל בסדר הנכון. יש פה סדר. יש פה סדר ויש פה כאוס. והסדר הזה מסביר את הכאוס. כי כרגע אנחנו בשיא האמוציות. אז כן. אני מזכירה בלב, לך. בלב המערבולת. אנחנו בלב המערבולת, ומה קורה בלב המערבולת? כשכל המחשבות שלנו צצות, אנחנו, הווליום כן. רק הולך ועולה. כן. עכשיו, זה כאוס שהוא חייב להיות. אין מה לעשות. שינויים לא קורים בהרמוניה.
זהו, אז אני כאילו ממש, כתבתי גם בפוסט הראשון שלחתי, כן. שממש לפני הבחירות האחרונות, אני אחרי ישבתי באיזשהו מפגש משפחתי, וכמובן השיחה שם הלכה על פוליטיקה וזה, אני באופן כללי מאוד מנסה להימנע מהשיחות האלה. קצת אבל, קשה. אבל כאילו, כן, זה לקח אותי, וכולם שם מציגו נרטיב מאוד ברור, וכאילו, אוי ואבוי, אבל אין דברים הולכים, ואני אמרתי, אתם יודעים מה? יכול להיות שמה שצריך לקרות זה שביבי יזכה, ושיקים ממשלה עם כל הקיצוניים, ושישרפו את המדינה. ממש. ואז אנשים יתעוררו, ואני קיבלתי שם דלעים ברור. של קיתונות. ותכלס זה מה שקורה. נכון, אבל זה מה שצריך לקרות. כן. ואם אתה מסתכל... צריך להרוס משהו כדי שמשהו חדש לגמרי. ולכן צריכה להיות ממשלה כל כך קיצונית. היא חייבת להיות כל כך קיצונית, עם דברים כל כך אבסורדים, כדי לעורר אנשים. לעורר אנשים, אבל ההתעוררות הזאת, אני מסתכלת על זה כרגע כמו סוג של מבוך. אנחנו בתוך מבוך ואנחנו לא מצליחים לצאת ממנו, ואנחנו דופקים את הראש שלנו בקיר, כי כל הפתרונות שלנו נמצאים בתודעה, גם באותו מרחב וגם בתודעה הישנה. עכשיו, המעבר לעידן חדש הוא בעצם טרנספורמציה ומעבר לתודעה שהיא גבוהה יותר ומשוחררת מתודעת ההישרדות שלנו, שטבועה לנו, צרובה לנו ב-DNA. ולכן אנחנו עוברים את הדבר הזה. אנחנו עוברים את המבוך הזה, כי לתקוע את הראש שלך בקיר הוא סופר חשוב. הוא סופר חשוב כדי לדחוף אותך לקצה שלך. יש לזה מחירים אבל. יש לכל דבר, אבל לכל דבר יש מחירים. סליחה, אתה לא היית צריך לעבור סרטן בשביל לעבור את ה... בדיוק, אז... לכל דבר יש מחיר, אבל ברגע שאתה מבין את ה... אתה מבין את השיעור ואתה מבין את התהליך, אז זה מוריד קצת מהאוקטבה. זאת הסיבה למה אני כותבת כל כך הרבה ומנסה להסביר. עכשיו, אני מבינה היום שיש לי... יש את האנשים שעוקבים אחריי וקוראים וזה עוזר להם. אבל אם אני מדברת עם מישהו שלא מכיר אותי, אז הוא מתחיל להתווכח איתי, כי הוא חושב שזה הדעה שלי. Okay. שזה בכלל לא קשור לדעה שלי. Okay. אני רואה דברים שקשורים בכלל למשהו אחר. בגלל זה למשל בקורונה, הקונספירטורים נורא חשבו שאני באדם. אמרתי להם, תקשיבו, אני לא בעדכם ולא נגדכם. אני פשוט מסתכלת על זה מזווית אחרת, אני מסתכלת מהזווית של הבמאי. תני לנו קצת ככה... תראה, קודם כל... תשפיכי לנו קצת אור על הדבר הזה שנקרא קורונה. הקורונה? אחר כך נדבר על מה שקורה. תראה, אני, שוב, אני לא יודעת אם היא מונדסת או לא מונדסת, זה גם פחות מעניין אותי. זהו, לא משנה. זה לא מעניין אותי, מעניין אותי התהליך שהיא באה להעביר פה. היא סוכנת הרס. גם טראמפ היה סוכן הרס, וגם עדיין הוא סוכן הרס. גם הממשלה הזאת היא סוכנת הרס. סוכני הרס הם אלה שבאים לעזור לנו לעבור את התהליך הרגשי הזה. והתהליך של השבר, כדי שנוכל לעבור לשלב הבא. העידן החדש הוא עידן בוגר יותר, הוא עידן שלוקח אחריות, הוא עידן שמבין את הכוח שלו ואת היכולת שלו. עכשיו, איך אתה תעבור את זה, אם אתה לא צריך להתמודד עם זה? כן. הרי זה לא סתם לחצתי על הכפתור אפשר, וזהו, אפשר. אי אפשר. עכשיו, מה שמדהים זה שהתקשורים שלי הם תקשורים תהליכיים. שמה זה אומר בעצם? שזה... אני אספר סיפור על איזה מישהי שפעם ביקשה ממני תקשור, היא שאלה אותי האם היא צריכה להתגרש. וכל התשובה אישרה לה שכן, כן, היא נורא מסכנה והיא נורא אומללה, והיא כן, היא צריכה להתגרש. ומה שקרה זה שבעצם סוף סוף מישהו ראה אותה. מישהו ראה את הכאב שלה. והיא התחילה כבר לעשות את התהליך הפנימי בתוכה של לשחרר את הקשר. ואז מה שקרה זה, שכל האנרגיה ביניהם השתנתה. ברור, כי הוא הרגיש שמשחררת. היא משחררת, ואז הם לא היו צריכים להתגרש. כי אם היו אומרים לה... אני מאוד מתחבר. אם היו אומרים לה, את לא צריכה להתגרש ואת צריכה להילחם על זה, היא לא הייתה מצליחה לעשות את זה בחיים. אז עכשיו זה מצחיק, כי אני הייתי בן אדם, כשגיליתי את התקשור, הייתי בן אדם שכל מהותו הייתה קיצורי דרך. כל מהותו. עכשיו... מה שקורה לנו היום זה תהליך. עכשיו אנשים שואלים אותי כל הזמן, מתי זה ייגמר? מתי זה ייגמר? מה יהיה? מה יקרה? עכשיו אני אומרת להם, תקשיבו, אני לא יכולה לקצר את התהליך. You cannot hurry chips. בדיוק. אני עוברת את התהליך בדיוק אותו דבר. מה, אני נהנית לראות את העם שלי סובל? זה נורא והיום. יש לי רגעים שאני נופלת בזה אפילו. אבל הוא כל כך חשוב לנו בשביל לעשות את התהליך התעלות הזאת, בשביל להבין
שאנחנו יכולים. עכשיו, אני מנסה להגיד להם, תקשיבו, הממשלה הזאת לא באמת מעניינת אותי. יש לה תפקיד והיא עושה אותו מושלם. מושלם, בהצטיינות יתרה. מישהו שאל אותי, מה הייתי מייעצת לביבי, למשל? אז אמרתי, אחד, אני לא יכולה לייעץ לביבי, כי אני לא יכולה לייעץ לאנשים שהם לא ישרים באמת. ושתיים, אני לא יכולה לייעץ לביבי, כי הוא עושה את עבודתו בצורה הכי מדהימה. אני חושבת שזה קצת עצוב שהבן אדם מחרב את כל המורשת המדהימה שהייתה לו, כי הייתה לו מורשת מדהימה. אבל אם אתה מסתכל על זה, אני חושב שזה אחד המלכודים הכי גדולים שהוא נתון בהם עם עצמו. כן, אבל זה כי הוא בתודעת הישרדות, והוא מחישק את עצמו לדעת, וזה עצוב. אבל יש פה עם מדהים, שיש לו גם ייעוד אוניברסלי, ואני לא מדברת על זה ממקום של דת, אני מדברת על זה פשוט ממקום של... לעם היהודי יש תפקיד נורא נורא חשוב במה שקורה היום בעולם, ומה שיקרה בעולם. אנחנו אומרים שאנחנו אורלוגיים, זה קצת נראה פחות היום כזה. לא, ברור שלא, כי אנחנו נמצאים עכשיו בשיא הגועל, אבל אור לגויים לא יכול להיות אור כשהוא מלא כל כך הרבה מוגלה. אז מוגלה חייבת לצאת. גוף בריא הוא לא גוף שהמוגלה נמצאת מתחת לפני השטח. ולכן הכל היה צריך לצאת. כל העיוותים וכל הריקבון, גם של 75 שנה וגם עוד לפני זה, כי ה-DNA שלנו סוחב... אנחנו יושבים הרבה על ההדים של השואה. בדיוק, לא רק השואה, עוד הרבה לפני, מהיום שנוסדנו, שקמה בכלל העם היהודי. אז יש פה משהו מאוד מאוד גדול ומפחיד מצד אחד, מצד שני, זה מה שנותן לי כל כך הרבה אופטימיות, כי תחשוב שאני שנים יושבת ומחכה, לא כי בא לי על זה, אלא מחכה כי אני יודעת שלשם אנחנו הולכים, והנה זה קורה, וזה מטלטל את הכל, וזה מפחיד, ואני כל כך מנסה להביא קצת תקווה, ולהזכיר לאנשים שהמיקוד הוא לא בממשלה, המיקוד הוא בנו. כן. כי הבעיה שלנו שהמלכוד הזה, המבוך והפלונטר הזה, קשורים לזה שאנחנו מסתכלים כל הזמן על מאיפה תבוא הישועה, מאיזה מנהיגות תבוא הישן, מי יציל אותנו. עכשיו, אנחנו רואים, הסימנים כל הזמן מראים לנו שכל השיטה הזאת לא עובדת. נכון. היא לא עובדת. 5 מערכות בחירות. לא, זה לא עובד. 4... מה עוד צריך לקרות שזה שנבין? בדיוק. כן. מה עוד צריך לקרות? וגם אני מסתכלת על כל הסביבה שלי שכולם בטירוף מוחלט, ומחכים שהממשלה לא תחוקק ולא תחוקק, ופשרה, וממשלת אחדות, וכל הפתרונות האלה הם בתוך הפלונטר. והם כן. בתוך הפחד. אבל אין קיצורי דרך. יש רק ירוחי דרך לצערי, ואנחנו חייבים לעבור את התהליך הזה. ואין לנו, באמת אין לנו ברירה. אז אני מנסה כל פעם, במילים שאני מצליחה להביא, כדי לתרגם את מה שאני מרגישה ויודעת, שזה חלק מהתהליך המאוד לא פשוט שלי, זה להביא את התקווה הזאת ולהחזיר אותנו הביתה אלינו. להחזיר אותנו לעצמנו. בוא נדבר על זה קצת, כי כן. אני חושב שבאמת אחת התופעות שאני רואה כאן, וזה גם קצת כתבתי איזשהו פוסט מאוד לא שגרתי מבחינתי. אני כאילו אסתכל על כל העניין הזה של ההפגנות וכל הזה, ואני מאוד דואלי לגבי זה. מצד אחד יש לי שמחה שאנשים באמת מתעוררים נכון. וקמים. במיוחד אחרי מה שהיה פה בקורונה של תודעת עדר והפחד שהשתלטה על כולם והוציא מהם כל הגיון בריא, כאילו, ולא לראות את המניפולציות שעושים כאן. אבל אני חייבת רגע להגיד פה משהו. לכל אחד יש סף כאב אחר. וסוכני הרס שבאים ולוחצים במקומות הכואבים, הם לוחצים לכל אחד במקום שכואב לו. ואלה שהתנגדו לחיסונים היו הראשונים שהתחילו את התהליך של להבין שמשהו פה לא בסדר כן. קורה. ואני שומעת היום המון הדים לזה שכועסים על המפגינים היום שלא ראיתם אותנו. הם לא יכלו לראות. אתה לא יכול לראות מה שלא כואב לך. אבל גם היום, גם היום הם לא רואים את זה. הם לא רואים והם לא יכולים לראות. הם לא יכולים לראות. אבל מה שהעניין הוא שכל אוכלוסייה, כל קבוצת אוכלוסייה, מתעוררת מהמקום הספציפי שלה. ולכן, להתחיל להתעסק בלראות אתכם, או לצורך העניין,
בעיניי הוא פחות רלוונטי, כי אנחנו כבר מתקדמים הלאה, אנחנו כל הזמן רצים הלאה. עכשיו, יש פה קבוצות שהולכות ומתעוררות ומבינות שמשהו לא בסדר, אבל הם, ויהיו עוד קבוצות, כי כל העולם הערכי שלנו נבחן פה, כל הקווים האדומים הכי בסיסיים שלנו, כי הכל נוגע באורגנים הכי הכי בסיסיים שלנו. ולכן אני בקטע הזה הספציפי, קראתי את הפוסט שלך, אני אומרת, אתם התעוררתם, יש עכשיו תהליך התעוררות של עוד קבוצות, אבל הם לא יכולים לראות אתכם. הם לא יכולים, וזה גם חבל על האנרגיה. הם צריכים להתעסק עכשיו בשבר שלהם. עכשיו, אני עדיין מנסה לכתוב את הפוסט הזה, אבל אני אגיע אליו מתישהו, כשאני אהיה כנראה יותר בשלה. אנחנו עוברים מעידן התעוררות, לעידן התעוררות, התעוררות בעין, אנחנו הולכים לעידן התעוררות באלף. בתהליך התעוררות באלף, שזה בעצם הוצאת האור שלנו. עכשיו, אני כתבתי את הפוסט שלי על עידן התעוררות במאי 2020, שלא זכרתי אותו אפילו, לפני זה כמה חודשים אמרתי, טוב, אולי אני אכתוב פוסט על עידן התעוררות, ואז פתאום אמרתי, רגע, אולי כתבתי כבר, ואז הלכתי וראיתי ואמרתי, יו, כתוב פה כמעט כל מה שקורה. ולכן אני אומרת שהתעוררות, כל אחד קורא לו בדרך שלו. אחד מפריע, זה יחב לו פה, והשני זה יחב לו שם. אבל זה קורה. זה מה שאת אומרת, אז זה לא חשוב ממה, העיקר שמתעוררים. בדיוק, זה ממש לא חשוב ממה. אבל עדיין, כאילו, אז מה שאני רואה כאן גם בהתעוררות, זה ש... כאילו, זה מקום אחד בעיניי להתעורר ולהבין שבאמת, רגע, הכוח הוא אצלי. הם עדיין לא מבינים את זה. הם עדיין לא מבינים את זה. וזה דבר אחר, להגיד, אוקיי, כאילו, מישהו צריך להציל אותנו ולזכת. לא, זה חלק מהתהליך. קודם כל, יש לך את השבר. יש לך את השבר. אתה מרגיש... שהוא הכרחי. הוא סופר הכרחי. אתה חייב להרגיש את השבר הזה כדי לזוז. אתה יודע, אני מסתכלת... אתה יודע, אנחנו בכלל בחיים, אנחנו צריכים לפעמים את הגב לקיר כדי לעשות שינוי. בדיוק, בדיוק. מתי התחלת לעשות שינוי? נשבר. בדיוק. אנחנו בדרך כלל לא עושים את זה, בגלל שאנחנו יצורים הישרדותיים, אנחנו נצמדים למוכר ולידוע. וזה גם מה שגרם לנו, אתה יודע, לייצר פה מנהיגויות שכביכול נתנו לנו איזשהו סוג של ביטחון, איזשהו סוג של אשליה שאנחנו שומרים עליכם, אנחנו מגינים עליכם. עכשיו, אנחנו הולכים לעידן שהמנהיגות היא אחרת. זה מנהיגות... איך זה נראה עכשיו? תראה, אני לא יודעת בדיוק איך היא נראית. אני, יש לי, היכולת שלי היא כמו סקירת מערכות. אז איך היא מרגישה? היא מרגישה נשית יותר באנרגיה שלה. אוקיי, זה כבר טוב. כן. עכשיו, מה זה נשית? תראה, מה שקורה היום זה שהעודף טטוסטרון של העידן הישן הולך ומשתולל. הוא יורד מהפסים. הוא יורד מהפסים לגמרי. בכל היבט, בכל העולם. ברור. ודרך אגב, מה שקורה בישראל יקרה בעוד מדינות בעולם, בהתאם לסיפור האישי של כל מדינה. אז זה סוג של קדימון. למרות שיש עוד מדינות שמתחילות, אבל ארצות הברית, אני יודע בפחד מה הולך להיות שם. אבל זה נשי יותר באנרגיה. נשי יותר באנרגיה במובן של לייצר סוג של בלנס חדש, כי היקום הולך לנקודת שיווי משקל חדשה. זה לא שהנשי שולט והגברי נשלט. זה ממש לא. קודם כל זה עידן שהולך לאינדיבידואליזם, שבונה קולקטיביזם, ולא שזה אומר הכרה ומקום לאינדיבידואל, לצרכים שלו, לרצונות שלו, לאמונות שלו, אבל זה לא על חשבון האחר. דווקא נראה שזה הולך כאילו, כרגע הפוך לגמרי. ברור, כרגע הכל הפוך, אנחנו בתוך הכאוס, כרגע הכל בבלגן, כרגע אתה רק מרגיש צמצום. נכון. אבל מצד שני גם תשים לב את ההתרחבות שקורית לנו בפנים. יש איזשהו כוח פנימי שמתחיל לרצות גם לצאת החוצה, גם לבטא את עצמו, גם להגיד די, אני לא מוכן לכל מיני דברים. וזה קורה לנו במערכות היחסים שלנו, בין אם זה עם עצמנו ובין אם זה עם העולם החיצון, בין אם זה עם החברים שלנו, כמה מערכות יחסים התפרקו בתקופה הזאת, okay. מאז הקורונה. כמה אנשים פתאום אמרו, די, אני לא מוכן יותר. יש פה מצד אחד כזה. אז יש פה בדיוק את הקטע הזה, שמצד אחד יש צמצום מאוד מאוד גדול של הכוחות הישנים, של העידן הישן, שהולכים ו... נחלשים,
ובתווך הזה של ההיחלשות שלהם, כמובן הקיצון מרים ראש, בגלל זה אנחנו גם רואים המון שמרנות וקיצון בעולם, כן. כי זה פחד, ופחד מנהל את העולם. אנחנו הרי מסוממים ומפוחדים וכל צורת שליטה אחרת. אז יש את זה מצד אחד, שזה הצמצום, ומצד שני יש את ההתרחבות הפנימית שהיקום דוחף אותנו לשם. יש את הרצון הזה למשהו אחר. אז זה מייצר המון נקודות התנגשות, ואין מה לעשות, נקודות התנגשות הן חלק מהתהליך. צריך לעבור דרך זה. צריך לעבור דרך זה, אני כאילו, הלוואי שהייתי יכולה למנוע את זה. אז כאילו, אז המסקנה שיהיה כאן, אז שעוד לפני שיהיה כאן טוב עוד יירה. תראה, אני מרגישה שהתהליכים הם מאוד מאוד מהירים. תסתכל מה קורה ב3.5 שנים האחרונות, זה פסיכי. הקורונה היא הייתה מאיץ חלקיקים מטורף. מטורף. אני, זה היה נורא קטע כי לפני 1.5 שנים כתבתי פוסט וקראתי לו, זה נגמר. והתכוונתי לזה שהתפקיד של הקורונה נגמר. זה לא שהיא הולכת, כי היא נשארת, אבל התפקיד שלה נגמר, ולצערי הדבר הבא תכף מגיע, כי אנחנו עוד לא באמת עברנו את התהליך. ואכן שבוע אחרי זה הגיע הסיפור של פוטין ואוקראינה, ואף אחד לא דיבר יותר על הקורונה, כן. כי היא לא עניינה, נכון. התפקיד שלה הסתיים. ודרך אגב זה ככה אני רואה גם את הממשלה הזאת, שמהרגע שהיא נוסדה, אני פשוט יושבת עם פופקורן, וצופה בתהליך ה... הפגעתי טובה בעיר. כן, רק חבל שזה גם נוגע בי, וזה לא רק תשאר בהצגה. אז יש פה תהליך... כל כך חשוב, אבל כל הפתרונות שאני שומעת היום, הם פתרונות שמדברות מתוך המבוך הזה, מתוך הפלונטר. אז מאיפה הם יגיעו? כאילו, מתוך הכאב שלנו, מתוך הכאב שלנו, מתוך ההבנה שכשאין לנו ברירה, הבלתי אפשרי הופך לאפשרי. תראה, לזה אני יכול להתחבר, כאילו, תכלס אם נחשוב על זה, מדינת ישראל קמה מתוך הבלתי אפשרי, אוקיי? בדיוק. מתוך כאוס של שואה, וכאילו, נכון? אף אחד לא חושב שתהיה פה באמת מדינה. אבל בדיוק אף אחד לא האמין שאנחנו נחיה, כן, ונסגזג ונהפוך להיות אחת מהאומות הסטארט-אפ הכי מטורפות שיש, כן. אבל זה באמת לא היה לנו ברירה. אוקיי. וכשאין לך ברירה. אז עכשיו אנחנו צריכים להגיע? לצערי אנחנו מתקרבים לשם. לצערי. יש מחירים. יש מחירים להכל. אז נניח שמישהו עכשיו שומע אותנו. ואני מקווה שהוא קצת תקווה בתוך הטירוף הזה, קצת יכול לקבל. הלוואי. מה האדם הבודד כרגע בתוך המערכת המאוד גדולה הזאת יכול לעשות? איך הוא יכול להשפיע? ושוב, אני כאילו פחות כרגע על איך להשפיע על המצב בחוץ, אלא להשפיע על עצמו בתוך הדבר. על עצמו, קודם כל להיות ער למה שקורה לו. להיות ער לרגשות שצפים בו. להסתכל על החיים שלו. אני למשל, כל העבר שלי, כל הגברים המשמעותיים של חיי בערך חזרו ב3.5 שנים האחרונות. חזרו לחיי בכל מיני צורות כדי שאני אסגור עם כולם את הסיפור שלנו, שכנראה נשארו שם כל מיני ספיחים. כל מיני מערכות יחסים שלי הציפו כל מיני רגשות שלא נתתי להם מקום. או שהדחקתי אותם, או שהיה צריך עדיין לעשות בהם עבודה. ולכן אני אומרת, תסתכלו על עצמכם, תסתכלו על החיים שלכם. שום דבר לא קורה סתם, ושום דבר לא מקרי. כי אם יש משהו שהוא הכי קבוע, זה ששום דבר הוא לא מקרי. והשינויים הם באים בשביל לעזור לנו, להתפתח, לגדול, לצמוח. אז... זה להסתכל על עצמנו, לנשום עמוק, להבין שזה חלק מאיזשהו תהליך, ולנסות לא לתת למחשבות ולהגדרות שלנו ולאמונות שלנו ולכל הסקת המסקנות שלנו לגבי מה טוב או לא טוב. כי את יודע, ברגע שאכלנו מעץ הדעת טוב או רע, קבענו מה טוב או מה רע לנו. ואין פה באמת טוב או רע. יש פה תהליכים שבאים לקדם אותנו. ולהעביר אותנו לשלב הבא. אז לנשום עמוק, להסתכל על החיים, ולתת לנו רגע, כאילו לעבור צעד צעד. ואם אתה מרגיש שאתה צריך למחות, או אתה מרגיש שאתה צריך לבטא, לבטא, בטח, בטח. שזה לא תהיה. כן, לא משנה באיזה דרך. שזה אני חושב אולי באמת כן המקום, כי
חושב שוב, אני חושב שגם פה, את יודעת, חלק מהמלחמה אולי זה גם על איך אמורים לבטא את המחאה או את מה שאתה מרגיש, ואין פה איזו תשובה נכונה. אין איזה, אני חושבת שאין פה צודק או טועה. אני קיבלתי כל מיני תגובות על הפוסטים שכתבתי, אז אמרו לי, אז כאילו, אז מה אתה חושב, שלא צריך ללכת להפגין? אמרתי, לא יודע, אני כאילו, אני חושב, מרגיש אולי שהפוסט הזה שלי יותר משמעותי אם אני אלך לאיזה צומת לנפף בדגל, עבורי. עבורך, כן? בדיוק, כן. זה בדיוק עבורך. כל אחד והסיפור שלו, החברים שלי למשל כולם במחאה. אני מגיעה מדי פעם, אבל אני גם מגיעה מדי פעם במקומות שאני מסוגלת להכיל את זה. כי מבחינתי אני כבר מרגישה את את העובדה שהמחאה הזאת צריכה לעבור טרנספורמציה. ומההתאהבות בה... היא גם מרגישה לי קצת איזשהו עולם ישן במובן של היא מנוהלת מתוך תפיסות של עולם ישן. נכון. ומתוך מניפולציות של עולם ישן. ויש שם מישהו שמושך בחוטים, יש שם זרוע אלומה, יש שם איזה, איך אומרים, זרוע אלומה שמנהלת את הדברים, כאילו זה... יש פה הרבה עולם ישן, אבל יש פה סולידריות שהיא מהממת, ויש פה תחושה של ביחדנס, מה שאנשים נורא נורא צריכים, וזה בדרך כלל מה שקורה לישראל בעיתות מלחמה. ואני רואה את ההתגייסות המטורפת אחד לשני, אבל היא חייבת לעשות את הטרנספורמציה, וזאת נקודת בחירה. וכשאני אומרת בחירה, זה אומר האם אנחנו ממשיכים במה שהיה. הוא שיהיה, או... שלשם אנשים כאילו שואפים לחזור, כי זה מכירים. זה המוכר והידוע. כן, כמו שאנשים דיברו אחרי הקורונה, הם מדברים לחזור ליום שלפני. איזה יום לפני? השתגעתם? כאילו לא יהיה יום שלפני. אבל העידן החדש הוא עידן של מה שהיה, הוא לא שיהיה. בגלל זה כל פעם ששולחים לי כל מיני כתבים של היסטוריונים וכזה, אני אומרת להם, אבל תקשיבו, הם מדברים על מה שהיה. הם מסיקים מסקנות ממה שהיה. היקום הולך למקום חדש. בגלל זה אני... היכולת שלי היא כמו סקירת מערכות בהיריון, אני לא רואה איך נראה התינוק. אני רואה את התבנית. אני רואה, אני לא יודעת איך היא תהיה, אני יכולתי לנחש שתהיה פה ממשלה כזאת, בחלומות הלילה בצאת הכוכבים לא הייתי מנחשת כזה דבר. תנו לו את התבנית, לאן העולם הולך? מה זה העידן החדש? אז באמת העידן החדש הוא יותר נשי באנרגיה שלו. הוא יותר הרמוני? מה זה? יותר הרמוני בעצם? הוא יותר הרמוני, הוא יותר מכיל, הוא יותר נותן כבוד. לאינדיבידואל, לדעות שלו, לרצונות שלו, למגוון שלו. זה עידן יותר בוגר, זה עידן שלוקח אחריות, ומבין שהוא לא מוגבל. כי אחת הבעיות של העידן הישן, בגלל שצרוב בנו, צרובה בנו התודעת ההישרדות, אנחנו לא באמת יודעים שאנחנו בתוך כלא, כי אתה יודע, אנחנו אולי יצאנו ממצרים, אבל מצרים נשארה לגמרי בתוכנו, וחלק מהתהליך הזה הוא בדיוק בשביל זה. אז יכול שאנחנו צריכים ללכת 40 שנה במדבר האלה? אנחנו סוג שלא הולכים עכשיו במדבר, ואנחנו צריכים להיות, לעבור את זה, אבל זה לא יהיה 40 שנה. זה ממש לא יהיה 40 שנה, זה תהליכים סופר מהירים, זה ספידי גונזלס מה שקורה עכשיו. אבל אנחנו חייבים לעבור את זה. ולכן כל הפתרונות שאני שומעת, הם מדברים את השפה הישנה. כל הפתרונות. עכשיו שמעתי שיש איזו מחשבה על מפלגה, כאילו... אני קצת קשה לי עם זה, מפלגה חדשה באמת לא קמה פה. כן, בדיוק, באמת חסרה לנו עוד מפלגה. אז אתה יודע, כאילו... שתפלג. בדיוק, שתפלג, ושתייצר זה, ואנחנו צריכים להתחיל להבין שכל הדבר הזה נועד כדי שאנחנו נייצר פה בעצם ישראליות חדשה, שלא בנויה על דור המדבר, אלא בנויה על משהו חדש. כשהיא מכילה ומקבלת את השינו, את המגוון שבתוכנו, ומכבדת אותו. אז זה מוביל אותי בעצם עד לשאלה של רגע לדבר על הדור החדש, על התפקיד שבן של הילדים במה שקורה כאן כרגע, זאת אומרת, אני כבר, אנחנו יושבים פה באולפנים של הבנים שלי, והגיל הממוצע בעסק פה זה 21. אוי, נאמן. ואני סתם, אני יודע, תוך הרבה שיחות עם תומר וזה, אז תפיסות עולם שונה לחלוטין, כאילו... שאפילו אתה לא יכול... שכאילו זה, לפעמים כאילו אני תופס את עצמי, ואני תופס את עצמי עוד כליברל, ואתה יודע, כאילו פתוח מחשבתית, כאילו, ואני תופס את עצמי בשיחות איתו רגע. כאילו, איפה אני עכשיו עם הקיבעונות שלי, כאילו, ומנסה רגע להשליך עליו. אז מה לתפיסתך? תראה, הם בהחלט נושאים את התודעה החדשה, תראה אותם, הם לא...
הם לא מוכנים שיעסיקו אותם ויעבידו אותם בפרך. נכון. הם לא מוכנים להיות מקובעים לדפוסים ולתבניות הישנות. הם כבר באים עם משהו הרבה יותר משוחרר ויותר פתוח. אני מחכה להם, אני מחכה להם שהם ידפקו על השולחן ויגידו, יאללה, כל חבורת הסקנים האלה שמנהלת פה את החיים ומחרבת לנו פה את הכל, ויגידו, עד כאן. כי התודעה היא שאני חייבת כבר לפנות את המקום. כאילו זה ממש, אני ממש מרגישה שאנחנו על התפר הזה. אנחנו עכשיו בתקופת המעבר, ותקופת המעבר היא מאוד קשה, אבל הילדים האלה צריכים כבר להתעורר. אבל בסדר, כל נראה במחאה שהם התעוררו, יש שם הרבה צעירים. אני רואה אותם יותר, אני רואה אותם יותר, אני שמחה מאוד לראות אותם, אבל אתה יודע, הם עדיין ביאללה בלגן. כן, יותר כמו המסיבה הכי טובה. כן, כי זה... המסיבה הכי טובה עכשיו בקפלן, בואו. אתה יודע, קודם כל זה, אנחנו בקייטנת, אנחנו בקייטנת קפלן, כאילו. אבל אני מחכה להם, אני מחכה להם כי הם גם נושאים כבר בתוכם את ה-DNA החדש, שילך ויתפתח עוד, ילך ויתפתח עוד, אבל קורה פה משהו מטורף, היסטורי ברמה מטורפת, אני לא חושבת שאי פעם האנושות הייתה בסיטואציה הזאת של ממש מעבר כזה משמעותי של עידנים, וזה לא מהפכה צרפתית, וזה לא המגפה הספרדית, יש פה איזשהו תהליך טרנספורמטיבי מאוד משמעותי, ברמה של תודעה של מתודעת גן לתודעת אוניברסיטה. עכשיו להגיד איך זה נראה, אין לי מושג. גם לי אין את ה... אין לי את היכולת להגיד אותה במילים. אבל את משוכנעת שזה יהיה יותר טוב? כן, כאילו, אין לי... הכל מתיישב אצלי בפאזל. כאילו, ברגע שנפתח לי הדבר הזה, כאילו, הכל מתיישב בפאזל. אבל חייבים לעבור את זה, חייבים להשתחרר מזה. זאת, אז פה בוא נחזור רגע לעניין הזה, כי באמת הרבה מאוד אנשים ממשיכים להאחז בקיים, במה שיש, במה שמוכר להם, נכון. בתבניות הקיימות. נחזים כמו, הרבה פעמים, כמו איזשהו... מה זה רוטוויילר? כן, או תובע בקנה רצוץ, נכון. כזה ככה. נכון. אז אחד, למה? ושתיים, איך אפשר... אפשר לעזור במקרים האלה. תראה, למה זה ברור? כי... כשינוי מפחיד. כשינוי מפחיד, כי גם מטלטלים לנו את כל האוגנים הכי בסיסיים שלנו. את הכל. מהקורונה זה נגע בבריאות, וזה נוגע בביטחון האישי שלנו, ובכלכלה שלנו, ובחופש שלנו. זה נוגע בהכל. אבל רק ככה אתה באמת יכול לזוז. ומה הייתה השאלה השנייה? אז איך אפשר לעזור? איך אפשר לעזור לאנשים? איך אפשר לעזור לאנשים להתעורר? איך אפשר לעזור לאנשים רגע להבין מה קורה? אני חושבת שקודם כל, אתה זוכר את הספר מי זיז את הגבינה שלי. אנחנו עדיין יושבים ומחכים שהגבינה תחזור. כן. אבל היא לא תחזור. וכל פעם שאני שומעת שאנשים אומרים, אז כשהממשלה תפסיק, כשביבי ילך, זה לא שם, חמודים. זה ממש לא שם. זה יושב במקום שלנו, כשאנחנו נתחיל להבין שאנחנו זה המרכז, ולא החוץ הוא המרכז, וכשהפוקוס שלנו יעבור פנימה אלינו, שמה הפתרונות יתחילו לבוא לנו, כי המיקוד הוא כל הזמן החוצה. זה מאוד כאילו ככה לדברת, וכאילו באמת מה שראיתי תוך כדי שדיברת, זה באמת איך סתם המלחמה הזאת שקורית בחוץ, היא בעצם מלחמה שקורית אצל כל אחד בינינו בתוך... ממש. כל אחד בינינו בפנים. ואני חושב שזה כל אחד אולי בעולמו, זאת אומרת... לגמרי. כאילו אם... כולנו יש מלחמות כאלה ואחרות, אז יכול להיות שאצל מישהו זה יהיה מלחמה של... אני רוצה לעשות שינוי בעבודה ואני מפחד ואני כן רוצה ואני לא רוצה והנשמה שלי כאילו קוראת לי למשהו חדש ואצל מישהו זה יהיה בנישואים לגמרי ואצל מישהו זה יהיה בבריאות שלו של יאללה אני צריך להוריד את ה-30 קילו העודפים האלה וכאילו זאת אומרת ומישהו זה רגע לצאת מהמצב ההישרדותי הכלכלי שלי זאת אומרת כל אחד זה כל אחד בסיפור שלו המלחמה, בדיוק יפגוש את המלחמה ואולי הדבר באמת שנדרש כאן זה ש כל אחד רגע ייכנס פנימה לעצמו ויעשה את השינוי בתוכו. הוא קודם כל יכיר בזה. הוא יכיר בזה והוא יבין שגם כשהוא חושב שאין לו אופציות, או... אז דווקא שם מתחילות האופציות האמיתיות.
כי הרי אנחנו חיים בתוך מטריקס, ואנחנו צריכים להתחיל לצאת ממנו. ולשם גם דוחפים אותנו. כן, אז, מי זה דוחפים מזה הם? היקום, אני קוראת לזה יקום, תקרא לזה איך שאתה רוצה. אני, יש לי שם, יקום, הוא גם המורה שלי, באמת המורה שלי. אני, כל פעם שואלים אותי, אז איפה את לומדת את מה שאת לומדת? כאילו, איזה תעודה יש לך? כן, איזה תעודה יש לי? יש לי תעודה מאוד גדולה, בגודל של כל היקום הזה. זה התעודה שזה גם עולם ישן, כל היחזות שלנו בתעודות ובתארים ובמחקרים ודברים כאילו זה. אני רגע אחזור רגע למשהו שאתה אמרת לגבי הסוד. אני שמתי לב שאני לא עובדת עם יעדים, אני לא עובדת עם משימות, אני לא עובדת עם לאן אני הולכת. כי בחלומות שלי הכי פרועים לא הייתי מאמינה שבסוף אני אתעסק במה שאני מתעסקת. כן, אני יכול להבין. ואני היום יותר עובדת בלהקשיב למה היקום מביא לי. ולמה הוא מביא לי את מה שהוא מביא לי. ולעבור דרך התהליכים שהוא מביא לי, כולל המכאובים. כי המכאובים הם חלק מהתהליך. אתה יודע שיש בתרבות היפנית יש את הקינצוגי, שזה משהו מהמם, זה כלים. ששוברים אותם ומדביקים אותם אחרי זה עם זהב. וזה בדיוק מה שעושה אותנו מי שאנחנו. והמכאובים האלה נועדו בשביל... כל הפצעים והסריטות. בדיוק. ולכולנו יש פצעים וסריטות. וזה לא בושה, זה נהפוך הוא. זה הפלא שלנו, זה מי שאנחנו. אני היום מסתכלת על כל מה שעברתי. ואני אומרת תודה, פשוט תודה. עם כל הכאב שעברתי ועברתי מלא. ועם כל המקומות שהתבלבלתי וקמתי ונפלתי ונפלתי וקמתי. כן. אני אומרת תודה כי זה חלק ממי שאני. ואם שאלת אותי קודם כאילו למה אני חושבת שהיום אני יכולה לשאת בגאון את הדבר הזה. את היכולת המופלאה הזאת. יכולת להכיל את זה. ולהכיל אותה. והיום הדבר שאני הכי רוצה זה באמת להעביר אותה הלאה. להעביר אותה, להדליק את האור הזה שאני עובדת על להדליק אצלי, שאנשים יבינו שאנחנו באמת אורות, ואנחנו צריכים להדליק את האור ולהפסיק לתת לחושך להגדיר אותנו. כאילו, תתעוררו על האור שלכם. כן, אז זה התהליך, זה המשך התהליך, זה מהעין לאלף. כן. אבל לשם אנחנו הולכים. בגלל זה אנחנו גם, הסיפור שלנו של אור לגויים הוא כל כך קריטי. כי העולם הולך להיות לא נעים. טוב, אני חושב שקיבלתי כרגע את השם של הפרק. מהמם. הגיע הזמן להתעורר, אבל באלף. באלף, כן, כן, ממש. את יודעת, והייתי כותב הרבה פוסטים בקורונה, ותמיד הייתי מסיים אותם בהשטג, הגיע הזמן להתעורר, בעין. בעין. כן. אז אני עם המשפט שלי, שהכל בסדר, כי הכל בסדר הנכון. וואי, אנשים כעס. עשו עליי, אמרו לי, איך את יכולה להגיד שזה הסדר הנכון? אני אומרת להם, אבל זה יקום, מה אני אעשה? אני קובעת את הסדר של היקום? הם בסך הכל מתרגמת אותו, זה הכל. אבל כן, אז אין ברירה. מה ככה עוד ככה, תני לנו איזה משהו אופטימי לסיום, למצב, כאילו, לאן זה הולך? תשחררו את הצורך ואת ההמתנה לגבינה, שלא תגיע. וגם אולי בשליטה של איך זה יגיע. בדיוק, וגם בשליטה של איך זה יגיע. כי השליטה של איך זה יגיע זה בדיוק התבניות הישנות. זה בדיוק הצורה הזאת שאנחנו נפרדים ממנה. אתה יודע, כשטראמפ עלה לשלטון, זה היה מאוד מאוד חזק. אני הייתי כולי בסקרנות מטורפת על הבחירות האלה, ואמרתי, אני יודעת שאנחנו במעבר עידן, ולא יכול להיות, ורציתי נורא שהילרי תנצח מצד אחד כאישה, אבל אז אמרתי, אבל היא כולה אולד רג'ים, זה לא כן, יכול להיות. נכון. אבל מה, המטורף הזה? כן. המשוגע הזה? השוביניסט הזה? ואז הבנתי שבעצם הוא סוכן השינוי, הוא סוכן השינוי ההרס, יותר נכון. הוא בא לשבור את התבניות הישנות, ותראה איזה עבודה מטורפת הוא עושה בעניין הזה. כן, לגמרי. והוא ממשיך לעשות. אנחנו עדיין בתוך שליטתם של סוכני הרס, אז הוא בא להרוס, הוא לא בא לבנות. ואנחנו נמצאים היום על התפר הזה של בין האם אנחנו ממשיכים להרוס עוד ועוד ועוד, או שאנחנו מתחילים לבנות חדש. ואני חושבת שמה שאני הכי הייתי רוצה גם עבור, לא רק המחאה
כאותם אנשים של המחאה, אלא בכלל לכולנו, אנחנו עם אחד, עם כל הגיוון והשוני שלנו, והגיע הזמן שאנחנו נדבר על המחנה המשותף שלנו, כי יש פה מלא מחנה משותף, ולמיטב זיכרוני, הנאצים לא יושבו ואמרו, ימין שמאל, והקורונה גם לא הבחינה, ויש לנו מספיק סימנים שלשם אנחנו צריכים ללכת, ויש פה עם שנשלט על ידי מנהיגות, וכשאני אומרת מנהיגות, זה כל המנהיגות, זה לא משנה לי מאיזה צד, שהיא מנהיגות עידן ישן, זה מנהיגות שמפלגת ומחרבת, ואנחנו לא באמת רוצים ללכת לשם, וכל מה שאומר לך שאתה יותר טוב ממישהו אחר, זה חושך, זה לא אור. ואנחנו צריכים לקבל את האחר, אבל אנחנו קודם כל צריכים לקבל את עצמנו, והריפוי מתחיל בתוכנו, כי עד שאנחנו לא נרפא את עצמנו, אנחנו נהיה עסוקים כל הזמן ב... למה הוא עשה לי ולקח לי וזה. אז כן, זה בנימה הכי אופטימית, ואנחנו הולכים לשם, כי היקום דוחף לשם. זה מה ש, מה שטוב בתקופה הזאת של המעבר, שהיא חד סטרית. אין דרך חזרה. אין דרך חזרה. וכבר התחלנו את התהליך. זהו, די, הכדור שלג כבר... מזמן מתגלגל. מזמן מתגלגל, ואנחנו צריכים... אני חוזרת חזרה למסר שקיבלתי ממצ'ו פיצ'ו, to surrender. כן, להיכנע לזה. ממש. טוב. יש משהו שהיית רוצה לשאול אותי? וואי, התקלת אותי. אני כל כך לא טובה בשאלת שאלות. איך אתה מרגיש את התקופה הזאת, עם כל מה שאתה עברת בחיים? אחד, כאילו, לגמרי מתוך ההבנה הזאת של צריך, צריך שיהרס לפני שאפשר לבנות פה משהו חדש. דברים שקוראים פה מאוד מפעילים אותי. גם. מפעיל אותי גם, גם ההפגנות מפעילות אותי, כאילו, לגמרי, כאילו, מהמקום של, כאילו, כן לקחתי בנסיכה שלנו פה, של באמת שכל אחד דחוב את התעוררות אחרת וזה וכולי. אבל, ובעיקר, בעיקר רואה את התפקיד שלי בתקופה הזאת, באמת, אני הבנתי משהו לגבי עצמי, שהשם שלי כנראה לא סתם קיבלתי את השם ערן, התפקיד שלי הוא לעורר. יפה. ולהיות ערני בעצמי קודם כל, אז אני כל כך מנסה מאוד להישאר ערני. יש לי אח ערן, אולי אני אגיד לו את זה גם. כן. אז אחד באמת להישאר בעצמי, אני לראות את הדברים שקורים פה, לנסות באמת להבין את ה... מעבר להתעסקות בפרטים, הפיץ' אוף קייסים, שזה וזה רוב הזמן אנחנו דוחפים אותנו להתעסק ולא להתעסקים על התמונה הגדולה, להתעסק על התמונה הגדולה למהלכים הגדולים שקורים פה. זה מה שקרה בקורונה, שכאילו הסתכלתי, אמרתי, כאילו, מה? כאילו, מה, אתם לא רואים שעושים פה מניפולציות? מה, אתם לא רואים שמשתמשים בהפחדה כדי... אפשר, כדי לשלוט? אתמול הבן שלי זרק לי איזה משפט, אמר לי, כן, אתה, אומר לי, תעשה פודקאסט על הקונספירציות שלך, משהו כזה. אמרת לו, אתה יודע, רוב הדברים קרו בקונספירציות שאתה קורא להם קרו באמת. כאילו, זה עכשיו המתגלות של אמת. זה אומר לי, לא משנה, אתה עושה על הקונספירציות. כן, זה שיש פה כוחות שלא ממש רוצים בטובתנו, יש. יש מלא. אז מה שטוב בזווית שאני מסתכלת, זה שאני באמת יושבת שם ליד הבמאי, וכזה מסתכלת ואומרת... תצא לו מעבר לכתף. אוקיי, אני מסתכלת ממש מעבר לכתף שלו, ואני אומרת, וואלה, הבמאי הזה קצת יותר חזק מכל אותם כוחות אנושיים. הוא קצת הרבה יותר חזק. זה אולי נותן תקווה. ולכן אני אומרת שזה לא כל כך משנה לי, זה ברור שיש פה, אתה יודע, שעושים עלינו כל מיני דברים. אבל אנחנו באמת הולכים לעידן שמבקש מאיתנו, תטילו ספק בכל דבר. תטילו ספק. ואתם, אלה ש... מי שהתנגד לחיסונים, היו הראשונים שהתחילו להטיל ספק. זאת אומרת, ברור שבהיסטוריה היו הרבה, אבל כמסה, כמסה שהולכת וגדלה וגדלה וגדלה. ולכן אין מה לעשות, זה הטבע האנושי, הוא צריך לעבור את התהליכים האלה, ואני עוד פעם מזכירה לך מה טבוע לנו היטב ב-DNA האנושי. זה תודעת ההישרדות. ותודעת ההישרדות הזאת, זה בדיוק מה שאנחנו נדרשים בסופו של דבר להיפרד ממנו. לוותר עליה. אז אתה יודע, אנשים שואלים אותי כל הזמן, אז באמת מה יהיה?
ואני אומרת להם, אבל אתם לא מבינים שזה בדיוק, אתם צריכים להיות בתודעה, סליחה, במרחב הזה של החוסר ודאות. זה חלק ממה שיביא אותנו למקום החדש. כי אני לא יכולה להגיד להם משהו חדש, כשהוא הולך ונבנה עכשיו. הוא הולך ונבנה עכשיו מתוך מה שאנחנו עוברים. אז כן, אנחנו עוברים תהליך מדהים, כולנו. בוא נהיה אופטימיים לגבי זה. לא, גם רק, ממש. איזה כיף. מיקי, היה לי ממש ממש כיף. היה לי מאוד כיף, גם. היום נושמת, אבל בסדר? אני בסדר, עכשיו אני בסדר. מודאגת לפני. אני כל כך דואגת, אני כל כך נהניתי. למה היית מודאגת לפני? כי בשבילי זה... כי יועצת סתרים, וכמישהי שגם כשהייתי עורך הדין הייתי מאחורי המסך והטלפון, זה מאוד לא פשוט, ואני מזכירה לך שלפני 25 שנה כשגיליתי את היכולת הזאת, זה היה בושה. וכל התהליך שאני עוברת ב-25 שנה האלה, זה בעצם התהליך של האינטגרציה בין היכולת הזאת, וגם בהבנה שבסופו של דבר אני לא מתקשרת משהו חיצוני, אני מתקשרת משהו שהוא אני, הוא היכולת שלי להיות פשוט בעולמות העליונים יותר. אז היה לי מאוד קשה עם זה, ובגלל זה כל פעם שהיו שואלים אותי מה אני עושה, הייתי אומרת, עורך הדין, עורך הדין, מי זוכר בכלל שאני עורך הדין, אבל כאילו עורך הדין כדי, כי היה לי נורא נורא קשה עם ההגדרה, והיום כשאני יכולה להגיד על עצמי שאני תלמידה נצחית של היקום, זה פותר לי את זה וחוקר תודעה, זה בכלל, אז זהו, אבל ממש נהניתי, תודה, ותודה שזה היית אתה, שהיית הראשון שלי. זה הרבה זמן לא שמעתי. כן, ראית? אז תודה. תודה לך. אז אני אגיד לכם ככה, מי שככה צופה בנו ומקשיב, אז מקווה מאוד שנהנתם מהפרק הזה, ואם נהנתם, אז יאללה, שתפו אותו שעוד אנשים יוכלו גם להפיק ממנו ערך, וגם כנסו לאפליקציה שאתם מאזינים דרכה, ואני מקווה מאוד, תנו לנו ככה בכוכבים, ואני מקווה מאוד שהרווחנו לפחות 5 כוכבים מכם. אז תודה, תודה מיקי. תודה רבה. להתראות. זהו, עד כאן לפרק של היום. אם אהבתם את הפרק, אל תשכחו לדרג את הפודקאסט באייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, סאונד קלאוד, יוטיוב או בכל פלטפורמה אחרת שדרכה אתם מאזינים לנו כרגע. תוכלו למצוא אותו באתר הפודקאסט doingchange.co.il את כל הכישורים הרלוונטיים לפרק הזה. שם גם תוכלו להירשם לפודקאסט ואנו נשלח לכם תזכורת בכל פעם שאנחנו מעלים פרק חדש. נרשמים באתר doingchange.co.il. אני מזמין אתכם לכתוב לי תגובות, מה אהבתם, את מי תרצו לשמוע בפרקים הבאים, או כל הערה והערה אחרת שיש לכם. אתם מוזמנים לשלוח לי ישירות למייל, feedback@eranstern.co.il, או בפייסבוק שלי, facebook.com/eranfanpage. אם אהבתם את הפרק הזה, אל תשאירו את כל הטוב הזה רק לעצמכם. בטוח שיש לכם חברים שרוצים גם הם לעבור שינוי. שתפו אותם ושלחו להם את הפרק. במילה אחרונה, אבל חשובה. אם קיבלתם השראה מהפודקאסט ואתם מרגישים את השינוי בוער בכם, אם החלטתם שאתם רוצים שינוי ואתם מוכנים לעשות את מה שצריך ולא את מה שנוח כדי ליצור את השינוי הזה בחיים שלכם, אני מזמין אתכם לתאם איתנו שיחת בהירות, ללא עלות וללא התחייבות. בשיחה הזו נעזור לכם להתמקד ולהבין כיצד לקדם את השינוי בחייכם. לתיאום השיחה ייכנסו לאתר eranstern.co.il/doingchange, ושוב eranstern.co.il/doingchange. אני ערן שטרן, שמח שהזנתם ונשתמע בפרק הבא.